זימון משתמשים. ניתן להזמין משתתפים לאירוע. כל מוזמן יקבל הודעת דואר אלקטרוני הכוללת זימון לפגישה, והפגישה תופיע בצבע אפור בלוח השנה האישי שלו, כדי לציין שהוא עדיין לא אישר את השתתפותו באירוע. המוזמנים יכולים לאשר הגעה, לדחות את הזימון ואף לא להשיב כלל. כדי להזמין משתתפים, נזין בתיבת אנשים את שם המשתתף או הכתובת הדואר האלקטרונית הארגונית שלו. תחת אנשים, נרשום את שם המשתתף או כתובת הדואר האלקטרוני. נבחר את איש הקשר הרצוי. בחלק מן המקרים, נוכל לראות האם האדם שזימנו לפגישה פנוי או עסוק. לסיום נבדוק שכל המידע שהזנו תקין ונלחץ על שלח לשמירה ושליחת ההזמנה לכל המוזמנים בדואר האלקטרוני. כעת האירוע או פגישה שיצרנו יופיע בלוח השנה שלנו ובלוח השנה של כל המשתתפים.